לא חושב שיש איזשהו ספר שמכין אותך לתרחיש בעוצמה כזאתי. אף פעם לא ראינו דבר כזה, אף פעם לא הייתי בסיטואציה כזאת. אנשים עזבו את הבית שלהם, נסעו דרך כל הטילים. עזבתי את הילדים והמשפחה ובאתי לפה. הרגשתי צורך לתת, אני חייבת לעשות משהו. היה הירתמות מאוד גדולה מכלל המאבטחים. כל הצוותים עבדו ביחד בצורה מדהימה. אתה עובד, עושה את מה שאתה צריך, מתקן את המצב הנוכחי. עבדנו ממש ברצף, בשיתוף פעולה מלא. ברגעים האלה אתה מבין את העוצמה של המחלקה ושל הבית חולים הזה. צוות שלנו כמו משפחה. שירות לעבודה סוציאלית הוא שירות עוטף ומכיל ומחבק. זה המדינה, אנחנו שומרים את המדינה, לא בשביל מדינה, בשבילנו. ומטראומה אפשר גם לצמוח.